הכנתי לכם עוד סט תרגילים, כמובן כרגיל אל תעשו את זה לפני שעשיתם חימום. תרגיל ראשון, לאונג' לאחורה. אפשר להרגיש את המתיחה פה, זה בסדר. ככה 10-15 פעם כל רגל. תרגיל שני, הולכים אחורה על האצבעות של הרגליים, מרפיקים למטה, יורדים, עולים, יורדים שוב, מרפיקים ואחורה, שוב. עשר פעם. תרגיל שלישי. רגל על הברך. שוכבים, מרימים את האגן. בצד שני. עשר כל צד. ממשיכים אחרי זה, שוב, רגל על הברך, ומרימים את, מקרבים את הרגל. בצד שני. עשר כל צד. תרגיל חמישי, פלנק, מרימים יד ורגל נגדי, מחזיקים כמה שניות ומחליפים. חוזרים על זה 5 פעמים כל צד. בהצלחה. כל סט אתם יכולים לחזור לך אגב בכמה פעמים.